טעמת עליהם בינתיים? איך מפעילים את זה? זה פעם איזה קול. אולי איך אתה בכלל לזה? אתה במגמת קולנוע פה. טוב, חלם דברים חשובים. אלה גו! Go Smiley! Fidayan, yo Fidayan! Yeah, I'm going to try it again. Are you going to try it? עוד נראה לי 10 קילו. זה לא מתפקס אבל הפוקוס. לחשוב על הלכת לפה אחרי זה. תגיד לו, הוא בטח כבד כפלט מלולה. זה היה נראה חרב בעידן, אבל קודם זה היה גבוה. חרב בעיטה הגיע לאן שצריך. כן, זה היה נראה כאילו זה חרב, אבל זה לא היה חרב. ואני רואה את מיקור, קח צלם. נו, לא חרבי. חרב, אתה עושה פה את ברלב, תגיד את זה. ברלב? פה? לא ברלב, זה... פי? לא. אני לא מצליח, תראה, אני כולי רואה פה מקור. יופי ביתן! איפה ברטל? בוא נבדוק משהו. איפה ברטל? או, נהדר. רגע, זה ייפול. עדיין נצלם? כן. תפסיק לפעמים. לא, כל המשחק לא. לא, רק קטעים חשובים. זה מה שאמר לך? כן.
טוב, צלם את הלילה. זה לא קרה לנו, כי הוא רוצה כאילו מי שמרים ברוגבי, צלם קטעים חשובים. עכשיו שנקבל דגלים.